מחר הם באיילון, תמונות מאוד נדירות מהדרום. חברת הכנסת שלי יחימוביץ', את מבינה את המחאה שלהם? אני מבינה אותם לחלוטין, מעבר לשחיקה היומיומית, לקושי הנוראי שהם עברו, לאובדן פרנסה, לפגיעה בשגרה, הם גם הם עומדים היום מול פער מטורף, בלתי נתפס, בין דיבורי הרעב, השחץ, מיטוט החמאס, חיסול רשב תוך 24 שעות, דברים פומפוזיים שמבטיחים מיגור טוטלי של האויב האכזר, ואז הם עומדים מול סיטואציה הפוכה לחלוטין. אבל מכאן שלי את חושבת שההפוגה וההפסקת האש היא טובה. לא היית רוצה עכשיו שטורי טנקים יזרמו לתוך הרצועה. אז בואו, אני רוצה, אני אגיד את זה מפורשות. ואני עוד אומר את כל הדברים, את כל השגיאות הקשות שנתניהו עשה, ובהינתן כל השגיאות האלה, אני חושבת שההחלטה היא החלטה טובה מאוד, ויתרה מזה, אני מכבדת את ההחלטה הזאת, במיוחד על רקע התמונות האלה שאנחנו רואים, כיוון שנתניהו בהחלטה היום פגע בבייס הפוליטי של עצמו. אוקיי, אנחנו נחזור אליך גם בהחלטה. והעובדה שאני מפרגנת לו, רק מזיקה לו. זה נכון. כן. יעקוביץ', שיבחת את נתניהו לעובדה שהתוצאה בסוף היא רגיעה, אבל האם את מסכימה עם הביקורת של אבי בניהו, שמדבר על כך שהדרך לשם היא דרך הטלת האחריות על הדרג המקצועי? יש כאן את הבעיה החמורה ביותר של הטלת האחריות על הדרג המקצועי, אבל יש חטא הרבה יותר גדול שהממשלה חוטאת בו, והוא שבארבע השנים שחלפו מאז צוק איתן, לא רק שחיזקנו את האויב האכזר ביותר שלנו, את ארגון הטרור שקוראים לו חמאס, נתנו לו לגיטימציה, הזרמנו לו כסף, הידרנו את הרשות הפלסטינית שאיתה יש לנו שיתוף פעולה צבאי ממדרגה ראשונה לסיכול פיגועים, הידרנו והעצמנו אותו, ואתה יודע מה הדבר הסימבולי שהכי כואב לי בכל הסוגיה הזאת? שהיום כשיצאו ההודעות הסותרות מהממשלה, כי לא רצו להוציא את ההודעה שאכן הולכים להפסקת אש, כי זה לא היה לכבודם, ויצאו הודעות מהחמאס על כך שיש הפסקת אש. כן, ההודעה של הקבינט הייתה שהנחו בצהל להמשיך ככל שידרש. תושבי הדרום, ואני שוחחתי עם רבים, האמינו להודעה של החמאס יותר משהם האמינו להודעת הממשלה. ובצדק. ובצדק לצערי הרב. כן, אבל השאלה היא מה החלופה, שלי. וכאן יש משבר אמון עמוק. חוץ מהעובדה, מה החלופה? החלופה היא לא לרקוד לפי החליל של החמאס. אז מה כן? להתכנס לוועידה אזורית, אסביר. לקיים מסע ומתן בשיתוף הרשות הפלסטינית. החמאס, הממשלה הזאת מקיימת מסע ומתן עם החמאס. אבל את חושבת שצריך לעשות את זה? יום יום ושעה שעה. החמאס יכול להיות בצד באותו מסע ומתן כולל, כשכל מדינות האזור שיש לנו איתן ברית אסטרטגית, שהולכת ומתעצמת וצריך לנצל אותה, יכפו בסופו של דבר על החמאס את ההסדרה. אבל בשביל זה צריך צעדים מדיניים, והטלת האשם על הדרג הצבאי היא בזויה בעיניי. ואני אגיד לך עוד משהו, אודי, אני אומר לך מידיעה ולא מפרשנות, כל שרי הקבינט היו בעד הפסקת האש, נקודה. התנהלות, התנהלות סביב ועדת חקירה או חשש חרדת ביצוע? לא, ממשלות יכולות לעשות הרבה מאוד דברים, הן יכולות לצאת למלחמות, הן יכולות לצאת לשלום, אין שום בעיה. אם ממשלה יודעת לתפקד, אז היא לא אימפוטנטית. אבל יש דינמיקה אחת שאני רוצה להסתייג ממנה, והיא חוזרת באופן קבוע כריטואל לפני כל יציאה למבצע. הציבור הולך ונעשה חסר סבלנות. ובצדק, תושבי סדרות צודקים, והם צודקים גם שהם אומרים שדמם אינו כדמם של אזרחי תל אביב. הם צודקים שהם אומרים את זה, כי אם רבע מזה היה קורה בתל אביב, כבר היו קוראים כאן דברים הרבה יותר חמורים. אבל יש את ההתלהמות הכללית, והיא מגיעה לצערי גם מהמחנה שלי, שהוא מחנה השלום, שזה נהיה נורא אופנתי לקרוא לפעולה קרקעית, ולכבוש, ולאבד, ולמגר וכן הלאה. אז אני מציעה להוריד טונים לכל הצדדים. בסופו של דבר, ההחלטה הערב היא החלטה נכונה, אחרי שאמרנו את כל זה.